הבטחתי לכם שהטיפול בווידאו היום הוא כמו תמונה, באמת ראינו כאן בהתאמות את כל המשחק הזה. מה לגבי אם אני רוצה את הווידאו עצמו לחתוך באיזה צורה או לשלוח מסגרת יפה? ממש כמו שהיה בקודם, סגנונות התמונה, גם כאן סגנונות הווידאו. אני יכול לעשות כל מיני אפשרויות, נניח מסגרת שכזאת לווידאו, רואים כאן את הפינה, אני יכול לעגל אותה, והנה כאן קיבלנו צורה שכזאת, והווידאו ירוץ עכשיו בתוך המסגרת הזאת. ואם אני רוצה סגנון אחר, נניח על הצד עם איזה צבע, וגם את הקו אני יכול לעשות באדום, ובואו נראה, הנה כרגע סובבנו קצת הווידאו, ונתנו לו כאן לה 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 לה. אז האפשרות כאן פשוט מקסימה, ודרך אגב אני מאוד אוהב את התוכי, אז אני רוצה כאן להריץ אותו באיזה לב כזה, אז חתכתי אותו בצורה של לב. איפה אתם ראיתם פעם סרט שרץ במסגרת שכזאת? כמובן עם איזה קו אדום מסביב. פשוט מקסים היכולת הזאת להתייחס לוידאו כאל תמונה לכל דבר, ולחתוך אותה בכל הצורות האלה המיוחדות. אם אתם מרגישים שאתם רוצים גם איזה אפקטים מיוחדים של איזה זור מסביב, הנה גם אני כאן נכנס לתמונה, ויש פה נושא של השתקפות במסגרות ובסיבוב תלת ממדי, והווידאו משתנה בהתאם לזה. הנה כאן בוא נעשה אותו קצת על הצד, לא, הגזמתי, מתחרט, לא צריכים לקלקל. השתקפות אמרנו, הנה כאן השתקפות למטה של הווידאו, רואים אותו, נעלה אותו קצת למעלה שנראה את ההשתקפות, וגם את ההשתקפות נראית פה, גם את הלב, גם את הזור מסביב. פשוט מקסים, מקסים.